אם אנחנו יודעים שמתבגרים מכינים את עצמם לקראת החיים הבוגרים מחוץ לבית, הרי שמתבגר שיושב הרבה בבית, יש לו איזה שהם מחסומים מלהכין את עצמו לחיים הבוגרים. אז אנחנו צריכים לעזור לו בכך. לפעמים אנחנו לא בכוונה יכולים להפריע למתבגר להכין את עצמו לחיים הבוגרים. למשל מתבגר שצריך לשמור כל אחר הצהריים על אחיו הצעירים עד שההורים חוזרים מהעבודה. או מתבגר שצריך להשתתף בהכנת הארוחות לבני המשפחה ולעזור לאמא. מתבגר כזה צריך להישאר שעות ארוכות בבית ולא יספיק להכין את עצמו לקראת החיים הבוגרים. אז השאלה אם מותר לדרוש ממתבגר איזשהו תפקיד בבית. כן, מותר. תפקיד מסוים, בזמן מסוים, שלא יפריע לו בהתנהלות מחוץ לבית. למשל, לרדת פעם ביום עם הכלב. למשל, פעם ביום להכניס את הכלים למדיח. אלה מטלות שגם ייתנו למתבגר הרגשה שהוא לא אורח בבית, וגם לנו ייתנו הרגשה שהילד עוד לא ברח לנו.